אספר לכם לבקשתו של על פרויקט די ותיק שלי בין יותר משנה. דיברתי עליו כבר כמה פעמים, עסקתי בהם בכנס CPP קור, אחד הקודמים, אבל גם הצטבר מספיק ידע מאז, גם עדי ביקש שנדבר על זה שוב, וגם אף פעם לא דיברתי עליו בעברית, ואני אשמח לעשות מזה שיחה ולא הרצאה. לא חשוב להספיק הכל, כאילו תעצרו אותי, תשאלו אותי, אם זה ילך לכיוונים אחרים לגמרי, זה רק ישמח אותי. לי קוראים אופק שילון, אני זמין בהנדל אופק שילון בכל הפלטפורמות. הסקופ של העבודה ורוב הסקופ של ההרצאה הזאת יהיה ביקום של קלאנג. קלאנג מספק לוגים של האופטימייזר, לוגים של אופטימיזיישן פאסס, שהמפתחים של האופטימיזציה שמו שם בשביל עצמם. אבל עם עבודת פענוח זהירה אפשר לנצל אותן בשביל להבין מה קורה בתוך האופטימייזר, לנסות להבין אופטימיזציות שנוסו וחלקם לא הצליחו, ולפעמים יש דברים שאפשר לעשות בעניין, לשפר את האופטימיזציות שהקוד שלכם עובר. אני אדבר בעיקר על דוגמאות לאופטימיזיישן רמרקס, ללוגים מהסוג הזה, אבל רוב הדוגמאות יהיו במעבדה, יהיו דוגמאות על חתיכות קוד צעצוע, קטנות בקומפיילר אקספלורר, אבל אני גם אקדיש קצת זמן לדבר על איך להריץ את זה כמו שצריך על הקוד שלכם, ואם יהיה זמן נדבר גם על extensions מחוץ ליקום של קלאנק. אז בואו נתחיל לדבר על דוגמאות. אולי נעשה את זה לייב, אולי לא נעשה את זה מסליידים. בקומפיילר אקספלורר, אם אתם סליחה, מישהו כאן לא מכיר את קומפיילר אקספלורר, זה בסדר גמור, זה המקום ללמוד עליו. אוקיי. בקומפיילר אקספלורר מתחבאת אופציה, אם בוחרים איזשהו פלייבור של קלאנג, אפשר לעשות Add New Optimization, ונפתח פאנל כזה שיש לו סיידבר צבעוני, שמרחפים עם האחבר מעליו, מקבלים חתיכות טקסט כאלה. חתיכות טקסט האלה הם ה-Optimization Remarks של קלאנג, ולפצח אותם נועדה השיחה הזאת. בואו נסתכל על זה באמת בקומפיילר אקספלורר. כן, יש לי כאן איזה חתיכת קוד צעצוע שלא עושה כמעט כלום. אין פה אימפלמנטציה של whatever, זה לא חשוב. אני עושה Add New Compiler ובוחר איזשהו פלייבור של קלאנג. וכאן אני יכול לעשות Add New Optimization, ומקבל את הדבר הזה. זה מספיק גדול, אתם מצליחים לראות מה קורה? או שלא כל כך? מצליחים לראות מה קורה? Okay. הסיבה שלא קורה כאן משהו מעניין, זה שלא קורות כאן אופטימיזציות. בואו ניתן לאופטימיזציות לקום. אוקיי. אז הנה דוגמת צעצוע ראשונה. המלבנים האדומים מספרים שאחת האופטימיזציות בשורה הזאת לא הצליחו. למשל, בשורה הזאת של whatever, נופקה אופטימיזיישן רמרק על אופטימיזיישן that was missed, שנוגעת לאינליינינג. Whatever will not be inlined into F because its definition is unavailable. זה מצב מאוד טיפוסי. בפרויקטים אמיתיים רואים את זה הרבה מאוד, בהדרים שמכילים רק דקלרציות לפונקציות. זה המצב הטיפוסי בהדרים.
הרבה פעמים זה הדבר הנכון לעשות, אבל אם אתם מופתעים לרעה, אם איזשהו קונסטרקטור כמעט טריוויאלי, שנראה לכם שהיה צריך לעבור אינליינינג ולא עבר, הנה חיווי שיכול להגיד לכם, בעצם כדאי לי להעביר את האימפלמנטציה שלו להדר. לא צריך להסתכל על הקוד ולנחש, הקומפיילר אומר לכם, אם היה לי זמין כשאני מקמפל את האימפלמנטציה של הפונקציה הזאת, הייתי יכול לשקול לעשות לה אינליינינג. גם אם היה לי את הקומפיילר, גם אם היה לי את האימפלמנטציה, לא מובטח שהייתי עושה אינליינינג, תסתכלו על האופטימיזיישן רמרק הזה. ידה ידה ידה, will not inlined into F because too costly to inline. הפונקציה הזאת היא לא פונקציה שלי, היא פונקציה מתוך הקונסטרקשן של OF stream, אבל אני רואה את זה הרבה גם על פונקציות שלי. אם יש לי חופש משחק עם זה, אני יכול, מה אני יכול לעשות בשביל להכריח פונקציה כזאת לעבור אינליינינג? יש למישהו רעיון? יש את הביט של הקופיילר, של פורס אינליין, רעיון מצוין. כן, ואם יהיה זמן נדבר עליו, אפשר. אפשר גם לעשות פחות מ... LTO יכול לעשות שינוי כאן, אבל שינוי עקיף. LTO משתמש באותן היוריסטיקות להערכת קוסט. זה היוריסטיקות שמספק הבקן של הטארגט. ואם הקומפיילר הרגיל אומר שהפונקציה הזאת לא היה כדאי אינליין עבורה, אז בסבירות מאוד גבוהה גם LTO לא יעשה את זה. LTO כן יכול לשנות היוריסטיקות של קוסט, בגלל שהוא עושה אינליינינג שקומפילציה רגילה לא עושה, לתוך הפונקציה שהוא משערך את הקוסט שלה. אבל משהו כן שאפשר לעשות זה שיש סוויצ'ים שמשנים את הפרש הזה. כאילו הפרש 250, זה פרש שבקלנג ובג'י-סי-סי אפשר לשנות. מה נובע הקוסט של אינליין? זה היוריסטיקה, זה לא משהו עם יחידות. הבק-אנד מספק, אם אתה מממש בק-אנד חדש בקלנג, חלק מהאינטרפייס שאתה צריך לממש, זה קוסט אסטימיישנס של הרבה אינסטרקשנס, שלוקח בחשבון גם אוברלאפ ביניהם ופרליליזציה ועמיית. זה לא שיש לזה יחידות של מיקרו שניות או משהו כזה, זה מספר. טוב, מספיק, בואו נעשה משהו יותר מעניין. Blobbered by store, על זה אני הולך היום לתת דגש גדול. מצליחים לראות או להגדיל? אוקיי, יש כאן פונקציה טיפשית. פונקציה מקבלת buffer של 10 אינטים, ואינקרמנט מבוקש לבאפר הזה. פונקציה עוברת על 10 אינטים, וכל אחד מהם מוסיפה את האינקרמנט. עכשיו, אם אני הייתי מתבקש לייצר אסמבלי בעצמי לקוד כזה, מה שאני הייתי עושה זה לוקח את B, שם אותו ברגיסטר, בשביל לא לטעון אותו מהזיכרון 10 פעמים, ואז עובר על 10 סלוטים של A, ומוסיף את B מהרגיסטר אליהם 10 פעמים. עכשיו תסתכלו ימינה, זה לא מה שהקומפיילר עושה. קומפיילר טוען את B, מוסיף אותו ל-A0. טוען את B מהזיכרון, לרגיסטר EAX, מוסיף אותו ל-A1. טוען את B מהזיכרון, וכן הלאה וכן הלאה, 10 פעמים. עכשיו, אם אתם מפתחי C++ מנוסים, אז יש לכם כבר מושג מה קורה, אבל בואו נעמיד פנים שלו, ובואו נסתכל על optimization remarks, בשביל לא לנחש, בשביל לעזר בקומפיילר להבין מה קורה. Optimization remark מספר על missed optimization. Failed, בואו נעזוב את זה, סליחה, בואו נסתכל לכאן. Load of type I32 not eliminated,
אני, הקומפיילר, רציתי to eliminate the load, load מממורי לרגיסטר, of משהו מטיפוס I32, זה המועמד היחיד זה בי, למה? Because it is clobbered by store. איזה store? 314, בשורה 3, עמודה 14. אנחנו נדבר בהמשך גם על האופטימיזציות, על האופטימיזיישן המרקס האחרים, אבל בואו נתמקד בזאת כרגע. הסטור הזה clobbers the load of B. זה מוזר. אני רואה קנים. את תספרי מה קורה פה. אז אני חושב שהוא יכול לדרוס את B כי זה רפרנס. נכון, נכון. יש שם לתופעה הזאת ב-C++, את זוכרת? אליאסינג, נכון, תודה רבה. סליחה, מה השם? סילביה. סילביה, נכון מאוד, זה בדיוק מה שאמנתי להגיד, תודה רבה. תארו לעצמכם ש-B הוא רפרנס ל-A4. אם זה מה שקורה, זה אחרי האיטרציה החמישית בלולה הזאת, האינקרמנט משתנה. הקומפיילר אין ויזיביליות אל מחוץ לפונקציה פו, אז הוא חייב לקחת בחשבון את האפשרות הזאת, הוא חייב לכן לטעון את B מהזיכרון כל פעם, אחרי כל סיבוב. זה לא באמת טעינה מהזיכרון. אחרי הטעינה הראשונה, הגג השנייה, זה טעינה מקש, אבל זה עדיין עצוב, ותכף תראו למה. זה לא רק הסייקלים האלה. כתוצאה מחוסר האפשרות, כתוצאה מהקלוברינג הזה, מהאליאסינג, הרבה אופטימיזציות אחרות נתקעות. אז הדבר הכי עשיר שאני יכול לעשות בשביל למנוע את האליאסינג הזה, מישהו מכיר? אני יכול להוסיף איזה מילה? יהיו פה דברים גם שלא ראית. מה? רעיון מצוין. אם אני אעביר ב-value, אני אקבל קוד הרבה יותר טוב. כאן קרה וקטוריזיישן. כן, ארבע הזזות, סליחה, ארבע אינקרמנטים אוחדו לאינקרמנט אחד של רגיסטר SSC. אבל לא תמיד זה פיזיבילי. כן, אם זה לא אינטל, האובייקט ששוקל מגה, אתה לא רוצה לעשות את זה. יש מכניזם שנקרא restrict. הוא לא סטנדרטי לצערי, אבל בכל הקומפיילרים יש משהו מקביל לזה. restrict זה חיווי לקומפיילר שאומר הארגומנט הזה does not alias with anything within scope. הדרך היחידה לגשת לזיכרון שבי מאכלס הוא באמצעות השם בי. והופה, אין אליאסינג, גם אין אופטימיזיישן רמרק, ויוצר קוד הרבה יותר טוב. זה לא הדבר היחיד שרציתי להגיד. עכשיו תראו תופעה מעניינת. קוד רע, אם אני משנה את זה מאינט ללונג, קוד טוב. זאת תופעה קצת יותר אקזוטית ב-C++. מישהו מכיר את השם של החיה הזאת? של? כל טוב. זה לא גליץ' של הקומפיילר, זה עדיין עקיבה מאוד הדוקה אחרי הסטנדרט של C++. זה נקרא strict aliasing, תופעה הזאת. strict aliasing זה פינה אפלולית בסטנדרט, שאומרת, קומפיילר יקר, אני מדמיין את זה כאילו בהתחלה, בגרסאות המוקדמות של הקומפיילרים, אליאסינג פשוט הרס הכל. בגלל שקומפיילרים הם כל כך עיוורים לאליאסינג, הם לא היו יכולים, הם היו נכים, הם לא יכלו לעשות אופטימיזציות כמעט בכלל. אז כותב הקומפיילר הדמיוני הראשון בא לוועדה ואמר, ועדה, ועדה, בבקשה, תעשו לי איזושהי הנחה. והוועדה אמרה, יודע מה? אם שני אובייקטים הם מטייפים שונים, מותר לך להניח שאין אליאסינג. אני ממציא את זה מההתחלה עד הסוף.
כן? זה היסטוריה דמיונית של מה שהיה, אבל בוא, מההיסטוריה הדמיונית הזאת נולד, אוף, אני בבלייקאוט, בא לי להגיד strong tie, strict aliasing, תודה. וזה מה שקורה כאן. וזה יכול לכאורה להיות מאוד שימושי, כאילו זאת יכולה להיות דרך לתת חיווי לקומפיילר ששני אובייקטים הם לא aliased. איך אני למשל יכול להפוך, אם יש לי שני אינטים, לא יודע, כמות תפוחים ומחיר לתפוח, איך אני יכול להפוך אותם משני אינטים לשני טייפים שונים? ניחוש ראשון מצוין, טייפ דף יוצר שם חדש לאותו טייפ. טייפ דף לא יוצר מבחינת הקומפיילר טייפ נפרד. נכון מאוד. השם לטכניקה הזאת זה strong type def. במשך, היו הרבה מאוד ניסיונות לאפות את זה לתוך השפה. כולם נכשלו. היו לפחות חמישה. כולם נכשלו, והדבר היחיד שאפשר לעשות זה struct עם משתנה אחד. ובפועל, קומפיילרים נאבקים קשה מאוד בלממש strict aliasing על strong type defs. בואו נסתכל על דוגמה. דוגמה, נגיד שיש לי struct, זה אגב דברים שבגרסה שראית ב-CPP-Con לא נכנסתי אליהם, אבל היום בא לי. נגיד שיש לי struct עם שני אינטים. אם אני עושה פונקציה שכל מה שהיא עושה זה מעתיקה את שני האינטים מהארגומנט השני לארגומנט הראשון, נוצר בובה של קוד. עכשיו בואו ננסה לעשות strong type def על אחד מהם. הראפר הזה הוא strong type def לאינט. בפונקציה השנייה נוצר קוד פחות טוב. בפונקציה השלישית, שטוב, לא כל כך משנה, גם נוצר קוד לא טוב. בואו נעזוב את זה. עכשיו בואו נסתכל, ננסה לקבל רמז על למה. כאן אין שום אופטימיזיישן רמרק, ובפונקציה השנייה יש תלונה על אליאסינג. כן, התלונה היא שהסטור הזה קלוברס את הלואוד הזה. הקומפיילר טועה. האנליזה הזאת השגיאה. וזאת שגיאה שהצבנה אותי המון המון זמן. אולי יש לי כאן. ודיבגתי את קלאנג לנסות להבין מאיפה זה מגיע. רגע, אוקיי. יש קוד בקלאנג. אני אראה לכם עוד משהו חמוד. אפשר, אפשר בקומפיילר אקספלורר לעשות עוד משהו חמוד ולהסתכל, אם אנחנו ב-LVVM, להסתכל על כל הפסים של הקומפיילר. מעט מאוד אנשים משתמשים בזה. רגע, וזה חבל. בואו נסנן את כל הפסים שלא עשו שום דבר. אני רוצה להראות instruction metadata, כן. אז זה IR, זה לא assembly. זה הייצוג הפנימי של הקוד, אחרי שהפרונט-אנד עבר עליו. עליו קורות האופטימיזציות בכל אחד מהפסים האלה. האמת היא שמספיק להסתכל על הפס הראשון,
טוב, אני לא אכניס אתכם לכל הפרטים. רגע. אין לי פה אופטימיזציות, מה קורה? יש לי אופטימיזציות. אני מסתכל על הפונקציה הלא נכון. הפונקציה שה-alias analysis בה לא הצליח, כוללת בהוראות memcopy האלה, כוללת instruction metadata שנקרא TBAA struct. TBAA זה type-based alias analysis, זה פס דיאגנוסטי של הקומפיילר, אבל היא לא כוללת אטריביוט שנקרא TBAA, שזה כולל את האינפורמציה שמשמשת להחלטה האם שני פוינטרים הם אליאסט או לא. אז אחרי חפירה הסתבר שיש בקומפיילר את הקוד שהיה יכול להוסיף את האטריביוט הזה לאינסטרקשן, אבל הוא מוחבא מאחורי סוויץ' עלום ולא מתועד, שנקרא New Struct Path TBAA. יש אופציה פנימית כזאת לקומפיילר. ומסתבר שאם אני מוסיף אותה, אני אוסיף פה X clang new TBA a new struct path TBAA, באמת ייווצר קוד יותר טוב. זאת אופציה לא מתועדת, זאת עבודה של איוון קוסרוב מלפני 6 שנים, והם עדיין מחכים לפידבק לטסטינג מהקהילה בשביל להחליט אם זה מספיק יציב בשביל לעבוד עם זה. אז אנא, אם אתם עובדים עם קלאנג 15 או 16, מישהו מכאן עובד עם קלאנג 15 פלוס, אתה יכול לעזור to make alias analysis great again. כאילו, אם תעשה סיבוב על הקוד שלך עם הסוויץ' הלא מתועד הזה, א', יכול להיות שתראה שיפור בביצועים, ב', אם לא, אם דברים יישברו, אז אתה יכול לנסות לצמצם את זה למשהו ולדווח ולעזור לקלאנג להתקדם. הם פשוט הם מחפשים אומץ לעשות עם זה משהו. זה כאילו, זה דיסקשן פעיל כזה, או שזה משהו שאתה קוראים לסכם? אליאס אנליסיס זאת חזית מאוד פעילה. ראיתי שינוי יפה שנכנס לפני 3 חודשים, זה כבר אחרי הרליס של 16, ב-17 הוא יהיה. ספציפית העבודה הזאת, New Struct Path TBAA, לפני שנה מישהו דיווח על פלטה שם, והיה תיקון גדול, מאז עד כמה שראיתי זה שקט, אבל אני רוצה עזרה להרעיש שם. כן, הנה, שכחתי שהוספתי את זה, הנה העבודה שהתווספה לפני 3 חודשים. המגבלה של רסטריקט היא שהוא נלקח בחשבון רק על ארגומנטים. סמנטית אפשר לשים אותו גם על לוקלס ובכל מקום, הוא פשוט לא עושה כלום. מישהו אחר עשה עבודה של לעשות restrict גם על locals, כאילו עם הדבר הזה, זה built-in של קלאנג בגרסה 17 שעוד לא יצא, שמקבל שני פוינטרים ונותן חיווי לאנלייזר, לאליאס אנליסיס פאסס, השני פוינטרים האלה do not alias. עוד לא השתרשעתי איתו.
אני אשמח לפידבקים אם קוראים דברים מעניינים איתו. טוב, מספיק עם זה, בואו נדבר על משהו אחר. על האחרים אני לא אדבר כל כך הרבה. Clobbered by Call, זאת עוד אופטימיזיישן רמרק שרואים הרבה מאוד. תסתכלו על הפונקציה הטיפשית הזאת. לעשות את זה לייב לוקח יותר מדי זמן, בואו נעשה את זה בסליידים. F מקבל I, קורא לאיזושהי פונקציה, some function I, ואז increments I calls whatever, increments I calls whatever, increments I calls whatever. אם אני הייתי מאיזושהי סיבה צריך לייצר אסמבלי ידנית לדבר הזה, דבר ראשון הייתי מאחד את השלושה אינקרמנטים האלה להוסיף ל-I3, דבר שני הייתי מעיף את I בכלל, נראה שאין בו שום שימוש אחרי השורה הזאת, זה לא מה שהקומפיילר עושה. קומפיילר לא רק שלא מעיף את I, אלא באמת עושה לו אינקרמנט שלוש פעמים נפרדות. השלב הראשון בלנסות להבין למה הוא להסתכל על אופטימיזיישן רמרק. אז אופטימיזיישן רמרק כאן אומר load of type I32 זה I not eliminated in favor of store because it is clobbered by call. הניסוח דומה אבל הסיבה מתחת מאוד מאוד שונה. מה שהקומפיילר מפחד ממנו בסיטואציה הזאת זה הקול הזה לסאמפאנק. שימו לב לסיגנצ'ר של סאמפאנק, הוא מקבל את הארגומנט שלו by reference. הכתובת של I זמינה בתוך some funk. בז'רגון של compiler insiders, the address of I escapes through some funk. מרגע ש-some funk, שאין לנו ויזיביליות לתוכה, הרגע שיש לה את הכתובת של I, הרבה מאוד דברים מטורפים יכולים לקרות. סאמפאנק יכול לקחת את הכתובת הזאת ולאחסן אותה באיזשהו מיקום גלובלי. Whatever יכול להסתכל על המיקום הגלובלי הזה. הערך המוחזר מ-whatever יכול להיות תלוי בערך של I. קומפיילר לא יכול לשלול את האפשרויות האלה, ולכן אין לו ברירה אלא להחזיק את I בחיים, ובאמת לעשות לו אינקרמנט שלוש פעמים בנפרד. זה מהאופטימיזציות שפוינטר אסקייפ משבש. סליחה, היה נדמה לי שיש שאלה. אז האמת היא שיש הרבה יותר מדבר אחד שאפשר לעשות בעניין. הדבר הראשון הוא אטריביוט שנקרא פיור. להגיד על פונקציה שהיא פיור, זה אומר שהיא לא משנה סטייט גלובלי. כאילו החוליה הראשונה בשרשרת המאורעות שהקומפיילר מפחד ממנה לא יכולה לקרות. נכון, הפוינטר אסקייפ, אבל בז'רגון קלנגי הוא is not captured. ובאמת נוצר קוד הרבה יותר טוב. עכשיו, האמת היא שזה טיפה רמאות בדוגמה המסוימת הזאת, כי הקומפיילר מסוגל לעשות את ההסקה שאם some funk לא משנה סטייט גלובלי וגם לא מחזיר שום ערך, אז הוא לא עושה כלום, אין לו visible side effects, ולמעשה הוא משמיט לגמרי את הקריאה ל-some funk. תסתכלו מימין, אין קריאה ל-some funk. יכול להיות שזה תואם את מה שהתכוונתם, אבל צריך עוד כלים בארסנל, בואו נסתכל על עוד. אני יכול to decorate, לדקרט את whatever עם אטריביוט יותר חזק, שנקרא אטריביוט const. const אומר, לא רק ש-whatever לא משנה state גלובלי, הוא גם לא יכול לקרוא אותו. כלומר, יכול להיות שהכתובת של I דלפה דרך some funk, ויכול להיות שהיא הוכסנה באיזה מקום גלובלי, אבל whatever לא יכול לגשת לשם. וגם זה מייצר קוד יותר טוב. יש משהו אחר שכדאי לשים לב אליו כאן. אם whatever הוא פונקציה, מה זה מייצר קוד יותר טוב? באמת I,
הקריאה לסם פאנק נמצאת במקום, ואחריה אין זכר ל-I. מה שכן, גם whatever נקרא אך ורק פעם אחת. למה? אם את, הקומפיילר לא טועה, כאן זאת לא טעות. נכון מאוד, אין לו ארגומנטים בדוגמה שהפלצתי, ואין לו גישה אפילו תיאורטית לסטייט גלובלי, אז אם אתה קורא לו שלוש פעמים, הוא בהכרח יחזיר אותו דבר. שקומפיילר עושה זה קורא ל-whatever פעם אחת, ומעתיק את הערך חזרה שלו, את EAX שלוש פעמים, לרז 0, לרז 1 ולרז 2. הקומפיילר מסוגל לשרשרת הסקה הזאת. אז אתה רוצה להיחפים? כאילו, בחזר, לא? זה רק... הייתה פעם עבודה של לנסות לעשות סניטייזר, לא חלק מקומפילציה, סניטייזר שבודק חיוויים כאלה, אני חושב שהיא כבר לא בחיים. לא, האחריות על מי שכתב את זה. זה המנגנונים שבהם את יכולה לספר לקומפיילר דברים על הקוד שרק את יודעת. בהגדרה, רק את יודעת. לקומפיילר אין היום דרך טובה לבדוק את זה. אם היה לו, הוא היה שם את זה בעצמו. אולי נדבר קצת אחר כך על LTO, אבל גם שם זה לא זה. אולי כאילו אתה יכול... כאילו להגיד, אוקיי, זה attribute const form, וזה לא attribute const במימוש, אז אני לא מסכים כאילו לקטג'ט לזה. הוא לא עושה את זה. זהו, כאילו במימוש אתה יכול לבדוק את זה, פה מי לסם אתה לא. זה לא חלק מהסיגנצ'ר של הפונקציה, אז אין דרך להשוות את... יש לי שאלה. כן, כן. אני לא בטוח, יש קונסטיבה או משהו כזה, שזה אומר... זה אומר שכאילו זה חייב לחשב משהו בקומפיילר טיים? יש. איך זה יהיה שונה נגיד מלשים את האטריבוט קונסט? אני חושב שזה די אורתוגונלי. כאילו גם קונסט איבל לכאורה יכול לגשת לסטייט גלובלי שזמין בקומפייל טיים. כן, אבל כאילו בזמן הריצה זה הפעם לא משתנה. זה לא, לא נכון, לא נכון, בדיוק. שפרמטר גדולי. וגם הסטייט הגלובלי הזה יכול להשתנות בשלבים שונים של הקומפילציה. טוב, זה דיברנו. אוקיי, הכלי הקלנגי שתופס הכי טוב את הסמנטיקה שאני הייתי רוצה, זה אטריביוט מאוד לא מפורסם כזה, no escape. שימו לב, זה אטריבוט לא של פונקציה, אלא של ארגומנט. הוא אומר בדיוק מה שהשם שלו אומר. הכתובת של הארגומנט הזה לא בורחת דרך הקריאה הזאת. רגע שעושים את זה, הקוד הוא מה שאני הייתי מתכוון, אם אני הייתי מייצר את זה ביד. טוב, זה לא מאוד חשוב, אבל בואו נסתכל על זה. קולגה הראה לי שפעם הוא לחץ פלוס בטעות כאן, ופתאום אופטימיזציות נכנסו. פתאום החשש מ-escape הוסר מהקומפיילר. וזאת חידה מעניינת. למישהו יש ניחוש מה קרה פה? כן, סחתן עליך, מיכאל. אני לא היה לי מושג עד שהבחור, עד שהקולגה הראה לי. גם אם הכתוב, סליחה? אפשר להביא רפרנס, זה קנטה? זה קונסט רפרנס, כן. הוא עושה אקסטנשן, כן. גם אם הכתובת זולגת לתוך, הכתובת של הארגומנט זולגת לתוך סאמפנק, זאת כבר לא הכתובת של I. סמנטית זאת הכתובת של האובייקט הטמפוררי פלוס I. איזה דבר? אז זה באמת נראה כמו no op, אבל זה לא. התוצאה של plus i היא אובייקט זמני, a temp object, שהערך שלו הוא i.
אז כאילו, זה כאילו אופרציה מעצמה שכאילו יוצר לי לבין זמני? כן. כן, כן, זה הסמנטיקה. זה לא שונה מ-1 פלוס I. I פלוס 1 זה R value שהוא אובייקט זמני. כן, אבל אין לך פה, כאילו, הייתי מצפה שזה יהיה אופרציה בינארית, כאילו יש לך שתי אופרציות. נגיד שזה היה מינוס I, אולי זה היה יותר ברור. אני ואתה יודעים שפלוס I זה נורופ, אבל מבחינת ה-AST, כן, מבחינת הפרסינג של הקוד, אין הבדל בין מינוס I ופלוס I. שניהם מייצרים אובייקט זמני, שונה מ-I. יש, אין פה איזו אופטימיזציה? יש, למעשה יש אופטימיזציה שרק זה מאפשר. ככה הקוד בלי הפלוס, ככה הקוד עם הפלוס. כן, לא, אני מקווה, הייתי מנחש לבטא כזה את האופטימיזציה שתחסוך את הטמפור. יש, נכון, זה דיון בלייר סמנטי לגמרי. כלומר, לא נוצר באמת אובייקט טמפורארי בזיכרון, רק הסמנטיקה משתנה. הסמנטיקה היא כזאת שכבר אין יותר מה לחשוש מ-escape. אפילו אם היא קוראת היא כבר לא מזיקה. כן, והערה האחרונה בהקשר הזה, זה שלפעמים, לא תמיד אפשר לפתור את זה, לפעמים הקריאה שהקומפיילר חושש מ-escape דרכה, היא לא שלך, היא של פונקציות ספרייה, אפילו של סטנדרט לייברלי. טוב, הערה הרביעית והאחרונה שאני אדבר עליה היום, היא failed to move load with loop invariant address. תסתכלו על החתכת קוד הזאת, יש לי כאן קלאס טיפשי עם בול method 1 ו-method 2. method 1 חמש פעמים בודק את הקונדישן וקורא ל-method 2. אז עוד פעם, יש אופטימיזציה ממש טיפשית וממש מתבקשת. איך הייתם חושבים לקמפל את זה? סליחה, אולי זה מתבקש עבורי, כי אני עושה דברים טיפשיים. אני, כן, כן. אני אישית, כקורא אנושים, הייתי מסתכל על זה, הייתי בודק את M-Cond פעם אחת, אם הוא אחד, קורא למסוד 2-5 פעמים. אם לא, יוצא. וזה לא מה שהקומפיילר עושה. קומפיילר בודק את M-Cond, וקורא למסוד 2, 5 פעמים נפרדות. אז האמת היא שמקבלים כאן שתי, יותר משתי אופטימיזיישן רמרקס, אחת מהם כבר נתקלנו בה, load of type I8, זה M-Cond, not eliminated because it is clobbered by call. מסוד 2 הזה, קומפיילר מפחד שit would clobber M-Cond. תכף נדבר על זה, אבל זאת ההזדמנות לפגוש עוד optimization remark, failed to move load with loop invariant address. הלופ אינווריאנט אדרס, the only one is site, זה M-Cond. הקומפיילר היה רוצה, יש פס שנקרא LICM, לופ אינווריאנט קוד מושן. הקומפיילר מאוד מתאמץ לקחת חתיכות קוד משתנים שלא משתנים על ידי לולאה ולשערך אותם לפניה, וכאן הוא לא מצליח because the loop may invalidate its value. אז האמת שזה מה שהקומפיילר עושה. כלומר, הקומפ בי הזה, קומפר בוליאן של ה-M-Cond הזה לאפס, אם זה נכון, אז תקפוץ ישר לסוף. כן? Jump to LBB05, תקפוץ לסוף. לא צריך לבדוק אותו עוד ארבע פעמים. כן, אבל את הבדיקה וקפיצה לסוף הזאת הוא באמת עושה חמש פעמים.
הערה טובה, כן, הקומפיילר כן מספיק מתוחכם לזה. עכשיו, טוב, נגיד על זה כמה דברים. הדבר הראשון הוא, אם הקומפיילר לא יודע שהוא יכול להעיף את M-Condel מחוץ ללולה, אז אולי אני יכול. אני יכול. אם אני בעצמי עושה את ההויסטינג הזה מחוץ ללולה, אני באמת מקבל קוד יותר טוב. אני לא ממליץ לעשות את זה באופן גורף. זה קוד C++ לא טוב. כן, זה עבודה של קומפיילרים, לא של אנשים. זה משהו שאני מציע לעשות רק אם רואים באמת אימפקט מדיד של ההצעה, באיזשהו בוטלנק, באיזושהי לולאה מאוד מאוד אדוקה. אבל תדעו שאפשר. ועוד משהו שאני רוצה להגיד, זה שהקומפיילר טועה באנליזה הזאת. אין דרך חוקית מבחינת C++ שמסוד 2 באמת ישנה את M-Cond. קודם כל, מסוד 2 הוא קונסט, כלומר, והוא אפילו מאותחל, הוא יכול להיות מאותחל או אינליין או בקונסטרקטור, באינישליזיישן ליסט, וזהו. אם אתה נוגע בו אחר כך, אתה נוגע בו אחר כך. כן. וזה אגב משהו שאני למדתי פעם אחרונה שהצגתי את זה. כלומר, כשהצגתי את זה, אמרתי בטעות, רגע, חושב שעוד יש לי, לא את זה, חושב שעוד יש לי פה, זה דוגמה, אני נתתי דוגמה כזאת, כן, ל-const method, יש פה תודה שהיא constant, שלמרות שהיא const, היא יכולה את הממבר הזה. צריך שנייה לבהות בזה. יש לי פוינטר שמאותחל לכתובת של האינט הזה. הפוינטר יכול להיות const, גם הדבר הזה יכול להיות קונסט, והפלוס פלוס הזה, אין ולא יהיה לעולם קומפיילר שיהיה מספיק חכם להתלונן על הדבר הזה. הפלוס פלוס הזה, האינקרמנט הזה, משנה את הערך של MI, וקומפיילר לא מסוגל לאנליזה הזאת. אני לא יודע. אבל בוא, אתה יודע מה, אולי נבדוק, יש... אני חושב שיש סיכוי שדיינמיק אנליסיס טולס יוכלו. כן, לא בדקתי. אבל בכל אופן, זה באמת יובי. והקומפיילר טועה כשהוא טוען שאפשר לשנות את... שהוא טוען ש-M-Cond יכול להשתנות, אבל ככה זה יישאר בעתיד הנראה לעין. הייתה, למעשה, גם קלאנג וגם ב-GCC, ה-IR, השפה הפנימית של הקומפיילרים, לא מספיק עשירה בשביל לבטא קונסטנס. מאוד מאוד הפתיע אותי כשלמדתי את זה. הייתה עבודה ב-2015 לנסות להעשיר את ה-IR של קלאנג באטריביוטס שיבטאו את ה-const semantics של C++. היו ארבעה קומיטים וארבעה reviews ודיון ענף, ואז זה השתתק ולא התרומם מאז. וזה מצער אותי מאוד, אבל זה המצב. טוב, זה סיכום של ה-4
אופטימיזיישן רמארקס שדיברנו עליהם כאן, יש עוד הרבה הרבה אחרים, רובם, יש עוד נגיד 20 סוגים שאני נתקלתי בהם, וכל הזמן מוסיפים עוד, הסוגים האחרים, אני לא יודע להוציא מהם מידע actionable, זה לא אומר שאי אפשר, אני מאוד אשמח אם תשחקו עם זה ותלמדו איתי, יכול להיות שאפשר. ספציפית על וקטוריזיישן, פשוט בקוד שאני התנסיתי בו לא היה הרבה, אבל אם אתם עובדים על קוד מאוד מתמטי, או לא יודע מה, וידאו אדיטינג או אימג' אנליסיס, אז יש סיכוי שלכם יהיה ערך להתגושש קצת עם קוד בפסים של וקטוריזציה. וגם המשחקים האלה, הראיתי לכם שתי דוגמאות, אבל יש עוד הרבה, כשחופרים כל כך עמוק לתוך קומפיילר, נתקלים ב-rough edges. כאילו זה שהקומפיילר דיווח על משהו, זה כבר לא אומר, זה לא אומר בהכרח שאתה טועה. יצא לי לדווח על הרבה missed optimizations לקלאנג. אוקיי. החיים האמיתיים הם לא בקומפיילר אקספלורר. החיים האמיתיים הם על המחשבים שלכם, והדרך להשיג אופטימיזיישן, כל העבודה על אופטימיזיישן רמארק, התחילה ב-2016 על ידי בחור בשם אדם נימט מאפל. אני מאוד מאוד ממליץ לראות את המצגת הזאת שלו, יפה ומעניינת. העבודה הזאת כן נדחפה ל-LLVM Master, אם אתם בונים בעצמכם את קלאנג, אז יש לכם אותה, אם לא, אתם יכולים להוריד את הכלים שאני אדבר עליהם דרך Dev Package נפרד, LLVM 14 Tools, או 15 או 16 Tools. והפלט, זאת דוגמה לפלט של העבודה המקורית של אדם נימט. פלט הוא HTML של הסורס שלכם, עם אופטימיזיישן רמארקס intertwined, כאילו in context, לא עם ריבועים בפינה שעושים עליהם over, זה יציאה של קומפיילר אקספלורר, שהם גם לא מבסוטים ממנה ויש סיכוי שנשנה את זה, יש סיכוי שגם בקומפיילר אקספלורר אנחנו נכניס דיספליי כזה, אבל בסקריפטים שתכף אני אראה, זה מה שיוצא. הדרך להפיק HTMLים כאלה היא כזאת, תוסיפו סוויץ' לבילד שלכם, סוויץ' הזה הוא F-Save Optimization Record, כשאתם עושים את זה, לצד כל אובג'קט פייל שאתם מייצרים, נוצר קובץ OptYAML, שיכול להיות די גדול, שמכיל דאמפ טקסטואלי כזה, אינפורמציה על הרמארק ולמה הוא מתייחס, איזה שורת סורס ולאיזה קול או סטור אחרים. מרגע שיש לכם סט של YAML פיילס כאלה, עם קידוד של האופטימיזיישן רמארקס, צריך להריץ סקריפט שיעבד אותם לכדי annotated HTMLs. הסקריפט הוא סקריפט פייתון, הוא נקרא OptViewer. OptViewer PY, אתם מספרים לו איפה ליצור את ה-HTMLים, מאיפה לקחת את הסורסים ומאיפה לקחת את ה-YAMLים. אחרי שאתם עושים את זה, נוצרים HTMLים נעימים כאלה. אני רוצה לספר קצת דברים על ה-HTMLים האלה שלא נגענו בהם קודם. קודם כל, העמודה הזאת משמאל היא מה שנקרא hotness info. אם יש לכם מזל ובורחתם ואתם מסוגלים לבנות את הסורס שלכם עם PGO, עם profile guided optimization, אז יש לכם איזשהו reference data על כמה זמן execution של reference script, של reference run, בילה בכל שורה. OptViewer מספיק חכם בשביל לשתות את האינפורמציה הזאת ולשתול אותה לתוך ה-HTML. זה מה שיכול לעזור לכם להחליט מה מעניין ומה לא, עם מה חשוב להילחם ועם מה לא.
עוד חתיכת אינפורמציה מאוד חשובה, שאין טעם בכלל לנסות לשים בקומפיילר אקספלורר, העמודה הזאת מימין נקראת inlining context. כל שורה יכולה לעבור, לא יכולה, בפועל עוברת inlining לתוך פונקציות שונות, שקוראות לפונקציה הנוכחית. בתוך כל inlining context כזה, יכולות להתקבל החלטות אופטימיזציה שונות. ההחלטת אופטימיזציה, optimization remark, מדווח בהקשר של השורה הזאת, של השורה הסופית אחרי ה-inlining, וכאן אנחנו יכולים לדעת באיזה הקשר, תחת איזה inlining, האופטימיזיישן רמרק הזה רלוונטי. ברור העניין? כן, כן. זה פונקציה צעצוע מזה חתיכה מ-OpenMP. אוקיי. אז אפשר להסתפק בכלי הזה, באמת, הוא כלי לא רע, אבל לא נעים לעבוד איתו. אני הייתי צריך לעצור ריצות על שרתים כשזה הגיע לאחרי שעה ל-90 או 100 ג'יגה זיכרון, ובסוף נוצרו HTMLים בגדלים ששוברים בראוזרים, זה קשה לעבוד ככה, וזה לא, כאילו מה שאני עושה לכלי הזה זה abuse, הוא לא נוצר בשבילי. הוא נוצר לשימוש פנימי של מחברי קומפיילרים, של קלאנג דבלופרס, והם לא מפעילים את זה על פרויקטים בגודל בינוני או גדול. אז בואו ניצור כלי כזה. אז עשיתי פורק לאופט ויואר, לכלי של אדם נימט, והתחלתי לג'עג'ע אותו. אני בכלי שלי, באופט ויו 2, אני אוסף רק אופטימיזיישן פייליארס, לא אכפת לי מאופטימיזציות שהצליחו, אני מעיף סיסטם הדרס, זה המון רעש, זה כמות אגדית של רעש, של אופטימיזציות שמגיעות מפונקציות שממומשות שם. אני מעיף כפילויות, יש לי עכשיו קובץ קונפיג שמאפשר לפלטר יותר בעדינות, יש סוויץ' שעושה split to subfolder, האמת שזה די ביג דיל, זה מה שמאפשר לעבוד על פרויקטים גדולים בסך הכל. בסדר, יש עוד דברים, ה-index table שוכתב לגמרי, from the ground up, זה לא על ידי, על ידי חבר מאוד מוכשר בשם אילן בן חגי. הפרויקט יושב בגיט-האב, ב-URL הזה, יש שם הוראות איך להשתמש בזה, אני ממליץ להתחיל ממנו. כאילו, הוא, כל מה שיש באופט ויואר המקורי והרבה יותר, אני חושב שיותר נעים לעבוד איתו. לפני בערך שנה התבקשתי, היה סיכוי שזה ייכנס לטרנק של LLVM, ניסיתי פעמיים וירדתי מזה, התהליך הוא בלתי נסבל וזה לא שווה את זה. אוקיי, יש לי עוד סליידים ועוד מה להגיד, אבל יש לי עוד 5 דקות ויותר חשוב לי להשאיר זמן לשאלות. יש דברים שתרצו לשאול, אז זה זמן מצוין. מה הפלתי? אם זה לא קשה, אז הכל בסדר. זה מה? אה, אוקיי. זה בטח של מיכאל, אז בכלל. יש לי שאלה לגבי הפרויקט הזה. יש לי אופטימיזציות רמרקס, שאתה לא יודע איך לפענח? יש כאלה ש... רובם. מה? רובם. אוי ואבוי אם לא אמרתי, סליחה. יש אופטימיזציות שיש להם הרבה בנפיט, כאילו שנגיד אם כן,
היינו מוצאים דרך איך להבין מה הם עושות, זה יכול להביא להרבה שיפור בביצועים. זאת שאלה שמפתחי קומפיילרים מתמודדים איתה הרבה. הוויזדום הקיים הוא שהאופטימיזציה העיקרית שקומפיילרים עושים היא אינליינינג. נגיד ב-LTO, נכון להיום, זה הערך המוסף היחיד. נכון להיום, לצערי, זה הדבר היחיד ש-LTO עושה יותר טוב מאופטימיזציה רגילה. היו עבודות שניסו לכמת את האימפקט של החמצות באופטימיזציות אחרות. יש לי סלייד על זה, רגע. הייתה עבודה למשל שניסתה לכמת כמה פרפורמנס יש על השולחן, כמה פרפורמנס תיאורטית אפשר לגרד כתוצאה משיפורים ב-Alias Analysis. הם לקחו רפרנס ראנס של כל מיני, של איזשהו בנצ'מרק, ואמרו, בכל מקרה שהאנליסיס, שה-Alias Analysis Passes הקיימים, לא מצליחים להגיד אם כן או לא, שזה הרוב הגדול של המקרים, נגיד שהשני פוינטרים האלה do not alias. חלק מהפעמים הריצות נשברו, ואז הם עשו backtracking ותקנו, ופשוט ניסו לשחות הכי הרבה אופטימיות שאפשר. בלי אינטליגנציה מאחורי זה, פשוט בשביל לנסות להגיד כמה פרפורמנס יש שם. התוצאה של העבודה הזאת הייתה שאין פרפורמנס, שאפילו התקרה האפשרית של שיפורים ב-Alias Analysis נתן מעט מאוד אחוזים של שיפור. שאלה אבל שיכול להיות שבבנצ'מארק הזה שהם עשו, הם הספציפיים האלה, זה לא היה ברוב כזה, מה שרוב הזמן נמצא. אז ההשערה היא אחרת, ההשערה היא שהם עשו את ההתערבות הזאת בשלב מאוחר מדי בפייפליין, ואופטימיזציות אחרות, בייחוד וקטוריזיישן, שהן dependent על aliasing improvements, כבר היה מאוחר מדי ולא יכלו להשתמש בזה. התכתבתי קצת עם הדוקטורנט שעשה את זה, הוא מתאר את הריזלטס האלה בתור sobering, אבל אני מתרשם שלא כל כך מאמינים לתוצאות האלה, וממשיכים מאוד להתאמץ, להכניס שיפורים ב-aliasing, ב-aliasing ו-escape analysis. אגב, ממשיכים לנסות להכניס שיפורים כאלה גם ברמת דיזיין של שפות. ב-Rust, עם ה-Borrow Checker של Rust, ברמת הסמנטיקה, אליאסינג, אתה צריך מאוד להתאמץ בשביל לייצר אליאסינג. בקרבון, שעוד אין לו קומפיילר, אבל כבר יש לו דיזיין די בשל, יש מנגנון בדקלריישן של פונקציה, בסיגנצ'ר של פונקשן, להכריז שלא קורה אסקייפ, פוינטר אסקייפ. אז זה דברים שכן אכפת מהם. אף אחד לא יודע לקמת כמה כסף יש שם, כמה פרפורמנס יש שם. Inlining is king, זה ההבנה שפיתוח קומפיילרים נושא איתה, אבל אף אחד לא יודע לכמת את זה. אני חושב שעובדים נגיד את ה-Visual Studio, אני חושב שהם applicable, כמו שהכלי הזה עם קליים. וואי, האמת שנחצתי בטעות על סלייד מ-Visual Studio, כן. אז קודם כל ב-Visual Studio היום אפשר לקמפל עם קלאנק. קלנג CL, כן. זה נקרא. אם אתה עושה את זה, ככה אתה יכול להפעיל את Save Optimization Record, ולנתח אותו עם, עם אותם סקריפטים של פייתון, רגילים. חוץ מזה, אני אגיד לך שני דברים.
כל הקומפיילרים נאבקים באותן פינות. כלומר, אם אתה יכול לקמפל חתיכה מהקוד שביום יום אתה עובד על ויז'ואל סטודיו, אם אתה יכול לקמפל אותו על קלאנג, המסקנות שתגיע אליהם שם תקפות גם לויז'ואל סטודיו. לא תמיד הכלים to mitigate, הכלי מיטיגציה שיש לך, לא תמיד הם זמינים בויז'ואל סטודיו. כן, attribute no escape n. אבל קלאנג יעזור לך לכוון את הפנס על איפה כל קומפיילר צריך עזרה. זה הניסיון שלי. יש כאן אגב, כן, קרוס קומפיילרים. נגיד לרסטריקט, יש אנלוגים טובים ב-MSVC, לקונסט גם. אגב, לפני שאתה עובד עם הדברים האלה בויז'ואל סטודיו, בבקשה תקרא את הדוקומנטציה, יש הבדלים סמנטיים די עדינים בין זה ובין רסטריקט. פיור ונו אסקייפ עד כמה שאני יודע אין, אבל להבדיל מקלאנג אין לי גישה לסורס, אולי יש שם דברים לא מתועדים שאפשר לשאול אותם. ויש גם איזה הדר, הדר שנקרא הדלי, שמנסה לעטוף, כאילו ליצור, אם יש לך קוד שהוא קרוס קומפיילר, אז במקום להגיד אטריביוט נו אסקייפ, תעשה אינקלוד להדלי ותרשום הדלי נו אסקייפ. זה ייפתח למשהו ולידי, רק כשזה, כשאתה בקומפיילר שהאטריביוט הזה ולידי. כן, סליחה, כל זה הדבר הראשון שרציתי להגיד. הדבר השני שרציתי להגיד הוא שברזולוציה הזאת של פרפורמנס, MSVC הוא בכלל לא משתתף במשחק. אם אתה מסתכל על הטוי סניפטס האלה, כן, מהסוג הזה ב-MSVC, הוא מייצר קוד מחריד. מחריד, זה לא בדקויות כאלה של כן חמש פעמים או לא חמש פעמים. בוא, אני לא יודע מה יקרה אם נעשה את זה. בואו נסתכל על זה. הנה קוד קלאנג. נקטין את זה קצת שזה ייכנס פה. עכשיו, מעניין מה יקרה אם נוסיף. רגע. נו. בואו נסתכל על האורך בתור איזשהו פרוקסי לאיכות הקוד, ונוסיף עוד מישהו, נוסיף את MSVC. MSVC זה גם O3? יש O3? זה 2-3. אוקיי. יצאתי כזה קטן, ככה זה נראה קוד טוב. מה קרה פה? לא הבנתי? אתה מתכוון לגודל של הפון? לא. טוב, אז כאן אורך קוד זה פרוקסי לא כל כך טוב לאיכות הקוד, כי אני רואה ש-MSVC לא עשה unrolling ללופ הזה. GCC וקלאנג עשו. כן, הם באמת עשו 5 קריאות שאפשר לראות כאן, במקום הלופ הזה, ב-MSVC לא. ב-MSVC נשאר לופ של 5, שזה קוד קצר, אבל נחות. אז אם אתה עובד ב-MSVC, אני לא, אז כנראה שהיית, התקטננויות ברזולוציה הזאת כנראה שלא חשובות לך כל כך. אגב, יש אנשים שעובדים בווינדוס וכן חשוב להם מאוד אופטימיזציה, לא יודע, מפתחי משחקים וכאלה, שבאמת חייבים לעבוד בווינדוס,
פעם מזמן עבדתי בכזה דבר, אם הייתי עובד שם היום, הייתי מאוד מנסה לעבור לקלנג סיאל. זה בכלל לא אותו מגרש של אופטימיזציה. קלנג סיאל זה כאילו אחד קלנג, או ששם... לא, קלנג סיאל זה עטיפה של קלנג לסוויצ'ים שתואמים לסיאל של מייקרוסופט. אבל ה-LLVM בפנים הוא אותו LLVM, רק הפרונט-אנד הוא מקבל סוויצ'ים של מייקרוסופט. יש לי זמן, אני יכול לדבר על זה הרבה מאוד. אני לא אדבר על זה הרבה מאוד, אני אדבר על זה קצת. כן. אלה ציטוטים של מפתחי קלנג בכירים. About the FAT-LTO pipeline, we don't talk about the FAT-LTO pipeline. Its design is somewhere between nonsensical and non-existent. ה-LTO של קלנג הוא הכי טוב מבין ה-LTOים של הקומפיילר. לכאורה ב-LTO יש הזדמנות לעשות דברים מאוד טובים באנליזה של פונקציות שכל הזמן אמרתי שהקומפיילר עיוור להם. LTO לא עושה את זה. נכון להיום. הוא כן עושה אינליינינג הרבה יותר טוב, קרוס טרנסליישן יוניט אינליינינג. זה הכל עד כמה שאני מסוגל לראות. עכשיו, להוציא אופט רמרקס מכזה דבר, זה לא כל כך קל. צריך להשתמש בכלי חיצוני בשביל זה, כלומר, צריך... אם אתם בונים עם LTO, אתם צריכים דבר ראשון לייצר ככה עם דש וי או בכל דרך שאתם רוצים את רשימת האובג' פיילס שלכם, ואז לעשות, להשתמש בכלי הלא מתועד LLVM LTO שהוא חלק מהטרנק של LLVM, LTO pass remarks output שווה איפה לייצר את היאמלים האלה, למקבל ככה, לעשות אופטימיזציה ככה, ואז לתת לו את רשימת ה-obj files. לא רק ככה אפשר לגרום, לא לשלב של הקומפילציה הראשונית ל-obj files, אלא לשלב של ה-link time code generation, לייצר opt-remarks. כשתעשו את זה, תקבלו את כל האופטרמרקס של הפרויקט שלכם לקובץ אחד. זה קובץ בפרויקטים בגודל אמיתי, זה קובץ של הרבה עשרות ג'יגה, והעיבוד שלו, להבדיל מעיבוד של הרבה קבצים שונים, הוא לא ממוקבל, והוא בכיף יכול לקחת לילה אם הוא יסתיים. ואני ניסיתי לקפוץ דרך החישוקי יש האלה סתם בשביל הספורט, ואני טוען שהמאמץ לא שווה. כלומר, המסקנות שתגיעו אליהם מלחקור בילד בלי LTO, הם אותן מסקנות. מינוס אינליינינג. התמונה באינליינינג היא שונה. אספר לכם גם על זה, איזה מילה. מתישהו ב-2018, היה מפתח GCC ש... ראה את העבודה הזאת והתלהב ובצדק, דיוויד מלקולם, הוא יושב ברדאט, וניסה לעשות אותו דבר גם ל-GCC. זה לא באמת אותו דבר, זה המבנה של הפייפליין ב-GCC הוא מאוד אחר, הפלט הוא היררכי והוא מאוד שונה, זה לא נכנס לטרנק של GCC, אם אתם רוצים להשתעשע בזה, אתם צריכים ללכת לריפו האישי של דיוויד מלקולם, כאילו, הסוויץ' קומפילציה כן נכנס לטרנק, והוא אותו סוויץ'. אם ב-GCC תעשו F-Save Optimization Record, תקבלו אוסף לא של ימלים, של ג'ייסונים, שזה האמת בחירה הרבה יותר נכונה, והעיבוד של זה יותר מהיר,
אבל זה הדבר היחיד שנכנס לטנק. הסקריפטים שמאבדים את זה עדיין יושבים בצד, והם מגמגמים מאוד מאוד. לא נגעו בהם מאז 2018, אני בספק מסוים אם הם עבדו גם אז. אני חושב שזאת עבודה יפה וחשובה, והלוואי שמישהו יעיר אותה, אבל היום היא לא שמישה. טוב, אפשר לדבר עוד, אבל האמת היא שחרגתי מהזמן שלי וכבר יותר לא, כבר לא נוח לי יותר. אז תודה רבה. אם אתם משתמשים בזה, בבקשה, בבקשה, תספרו לי. גם אם זה עובד לכם וגם אם לא. יותר חשוב אם לא. כבר פתחו לי כמה באגים וזה שיפר את הסקריפטים האלה.